טל מאיר, תושבי נתיב האבות ממשיכים במאבקם למען הסדרת היישוב היום בכנסת. נכון מאוד, באמת שבועיים וחצי בלבד לפני ההריסה של שכונת נתיב האבות, התושבים על משפחותיהם מגיעים היום לכנסת במחאה ובקריאה להסדרת המקום, או לפחות מציאת פתרון קבע למתיישבים לפני ההריסה, וזה קורה יומיים בלבד אחרי שהמינהל האזרחי הודיע כי הוא אישר שטח להקמת מבנים זמניים. אותו שטח אגב נמצא כ-500 מטרים בלבד מהמבנים הקיימים כיום שצפויים להריסה. לדברי התושבים, השטח עוד לא הוכשר ולכן הפתרון הזה מגיע מאוחר מדי מבחינתם. במקביל בליכוד מנסים לקדם הצעת חוק לדחיית ההריסה בשלוש שנים. ספק אם זה יעמוד במבחן בגץ. אנחנו היום בכנסת, היינו בכנסת עם התושבים. בואי נראה. לא ניתן את נתיב האבות, נתיב את נתיב האבות. היא שלנו, שלנו, שלנו כולם. ולא ניתן אותה לאורך אחד. חובתנו לדאוג שיהיו בתי קבע, אני מכיר את השטח, יש שם מספיק קרקע מדינה, לבנות בתי קבע ולא לראות את הילדים האלה בכנסת, אלא אם בסיורים של בית הספר. אנחנו מצפים למעשים, להרבה פחות דיבורים, עייפנו מאוד מלשמוע דיבורים. אנחנו שבועיים וחצי לפני שהורסים לנו את הבית, אין לאף אחד מושג איפה נהיה. אם כבר מבצעים את ההרס ואי אפשר לשנות את הפסק דין, אז לפחות שיהיה פתרון ראוי לתושבים. כן, נווה, נראה שבאמת התושבים סבאים מדיבורים. תראי, זה ממש התנהלות חלם לאורך כל הדרך, הרי אפילו אין תובע על האדמות האלו. הרי אנחנו רואים פה התנהלות שלאורך כל הדרך פוזרת על עצמה בטעויות אחת אחרי השנייה. לצערי, אני בספק אם בזמן הזה משהו יכול להשתנות, אם יקרה משהו לטובת התושבים. ניסיון העבר מלמד שכנראה לא יהיה משהו מיוחד, שלא יהיה פה איזה שיפור לטובתם. הם גם מודאגים מתרחיש עמונה, שעד היום אותם מפונים נמצאים במקום שהוא זמני, ללא בתים. אמנם הקימו להם את היישוב עמיחי, אבל עדיין זה לא מוסדר, זה לא מאושר, הם עוד לא עברו לשם. הם מודאגים בצדק, זה התרחיש שממנו הם מפחדים. הם מודאגים בצדק, וכנראה יהיה אותו תרחיש גם עבורם. ואי אפשר לשכוח שמדובר בממשלת ימין שמרימה נס את דגל ההתיישבות. זה שני דברים. א', אני במקומם הייתי מודאג מתרחיש עוטף עזה. בסדר? או מיישובי עזה, שעדיין לא מצאו לכל מפונה... נדבר על גוש קטיף. כן, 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 לכל מפונה גוש קטיף, עדיין לא מצאו יישובים, בסדר? אז עמונה בטח ובטח. צריך לחלק את זה לשניים. אגב, רק עכשיו היה היום גוש קטיף בכנסת, 12 שנים, שעדיין חלק מהמפונים עוד לא מצאו פתרון. שזה היום ונורא, וזה בושה וחרפה, ועוד כאן על מצחה של הממשלה הזאת. צריך לחלק את זה לשניים. יש את התושבים שצריך לדאוג להם, ואני לא מבין איך הממשלה לא מוצאת להם מקום חלופי בהקדם, מסודר, מיידי וכן הלאה. והדבר האחר זה שמדובר בעבריינות. נתיב האבות הוקם במקום שאסור להקים אותו. היום הוקם, מדובר בחלק מהבתים אדמות... חריגה של מטר. אנחנו, אני משער שגם את מכבדת את מה שבית המשפט העליון אומר במדינת ישראל, ומה שאומר את נשיאת בית המשפט העליון מרים נאור, והאדמות האלה... אבל גם בגץ מנסה למצוא פתרונות, גם לתושבים לבדואים מנסים למצוא פתרונות להסדרה, גם הם יתיישבו במקומות שהם לא חוקיים. אני בעד הסדרה. בגץ פה עושה איפה ואיפה. מה היו הצעדים הבאים של התושבים שם? כרגע תולים את יהבם בממשלה, פונים לבנט, פונים לשרים, מנסים לפתור, למצוא איזשהו פתרון. המטרה שלהם כרגע היא זה לפחות להסדיר, למצוא פתרון קבע למתיישבים לפני שהורסים את הבתים, או לפעול לכיוון ההסדרה של המקום. גם חשוב להגיד שיש שם בתים של חריגה של מטר או חצי מטר, אם אני לא טועה, של בסיסה מורסים בית שלהם. בתוך שטחי ישראל אין לי ספק שזה עובר, כמו שמעלימים עין, כמו שטל אמרה, מבניות של בדואים ודרוזים באופן תדיר. בהחלט, ואת לא אפשר להגיע להסדרה בקלות. כמובן, תמשיכי לעקוב. תודה רבה.